חמישי יערך כנס נגב ויז'ן בירוחם. אנחנו נמצאים עם דורון אפרתי, שלום דורון. שלום. מנכ"ל חברת הדון, ובין מייסדי חברת נגב קו, שעוסקת במינוף הזדמנויות כלכליות בנגב. אז דורון, איזה הזדמנויות כלכליות יש בנגב? בנגב יש הרבה מאוד הזדמנויות, צירוף מקרים שחיבור בין מספר דברים. הדבר אולי המשמעותי ביותר זה עליית בסיסי צהל לנגב, ומהלך מאוד מאוד משמעותי. רב שנים, אבל שהתחיל כבר לקרות. בנוסף לזה, יש חיזוק של פיתוח הפריפריה בכל הארץ, גם בגליל וגם בנגב, והיום ההסתכלות על הנושא הזה היא אחרת לחלוטין מה שהייתה לפני שנים. יש הקמה של פעילויות בתחום הביוטכנולוגיה, האנרגיה המתחדשת, שדרוג של תעשיות מסורתיות, וכל הדברים האלה ביחד מייצרים בעצם הזדמנות מאוד מאוד גדולה לפיתוח כלכלי של הנגב. כיצד עסקים בדרום יכולים להרוויח מהמהלך הזה? התשובה לשאלה שלך קשורה בדרך שבה עסקים התארגנו כדי לנצל את ההזדמנויות. גם בעבר היו פעילויות שונות, נבנו ארבע מחנות מאוד מאוד גדולים של צה"ל במסגרת פינוי סיני בדרום, אך עסקים בדרום לא נהנו מהם כמעט בכלל. למה בעצם? הסיבה העיקרית היא שהם לא היו ערוכים לכך, לא מבחינת התשתיות המקצועיות שלהם, מבחינת אישורי תקנים, אישורי איכות, המערכות הלוגיסטיות וכל הדברים ודברים דומים לאלה. היום אנחנו מסתכלים על דברים בצורה אחרת, ואם העסקים האלה ידעו להיערך בצורה נכונה, נתח גדול מאוד מהתקציבים יעבור לרשותם או לביצוע על ידיהם. צה"ל מפריט הרבה מאוד מהשירותים שהוא הולך לספק, משהו כמו 22 שירותים. איך אתה רואה את העסקים מרוויחים מכל הדבר הזה? התשובה לכך נמצאת במספר אפשרויות. אפשרות אחת, אין עסקים גדולים משמעותיים בנגב, יש הרבה מאוד עסקים קטנים ובינוניים. הדרך שלהם להתמודד עם העניין הזה זה להתחבר ולהתאגד ביחד, אם זה באמצעות אשכולות ומאגדים שלהם, ובין אם זה באמצעות שיתופי פעולה שלהם עם חברות גדולות ממרכז הארץ, שיש להם את היכולות והמקצועיות לעשות את הדבר הזה. אם למשל יש לי מוסך בבאר שבע, איך אני יכול להרוויח מהדבר הזה? מוסך זה דוגמה טובה לאפשרות לספק שירותים קרובים ללקוח ולצרכים, אבל כדי לספק כמויות גדולות של שירותים לצרכים כפי שהם יהיו בנגב, יהיה עליך או לחבור לרשת גדולה ארצית, או לחבור למספר מוסכים באזור כדי לייצר תשתית מקצועית ותפעולית ראויה. מה בעצם המוטיבציה לקיום כנס? אתה מראה חברה עסקית? אנחנו חברה עסקית שהוקמה במטרה למנף ולקדם את הפיתוח הכלכלי של הנגב. יש פה שילוב של ציונות עסקית יחד עם חברה למטרת רווח. אנחנו מאוד מאוד מאמינים שהמגזר העסקי יש לו מעמד ומקום לתרום לפעילויות לקידום הפריפריה, ואנחנו גם עומדים אחרי מה שאנחנו אומרים ומבצעים את זה בפועל. לצורך העניין הזה יזמנו כנס ראשון שנקרא נגב ויז'ן 2011, ביום חמישי הקרוב בירוחם, שבו בעצם יהיה חבירה בין שלושה גופים מרכזיים. המגזר הממשלתי, משרדי הממשלה למיניהם וכל הסוכניות הממשלתיות שעוסקות בקידום הפריפריה. המגזר העסקי של חברות ומפעלים ועסקים שרוצים לקחת חלק וליהנות גם כלכלית וגם לפתח מקורות תעסוקה בנגב, ו הרשתות החברתיות או התאגידים שעוסקים בפיתוח חברתי, כדוגמה לזה, זה אחד השותפים שלנו בנגב, שתיל, שבעצם נותנות את הפן של פיתוח חיי החברה והקהילה, שהוא בלתי נפרד מפיתוח של אזור. בעצם, אם אני בתור בעל עסק, למה שווה לי להגיע לכנס? בכנס, באופן די ייחודי, שנעשה בשיטה של שולחנות עגולים, זה לא לשבת ולשמוע אך ורק הרצאות של אחרים, אלא לקחת באופן פעיל חלק, א', באיזום הרעיונות והדרכים שבהם אפשר לקדם עסקים, לקדם חברות, לקדם רשויות מוניציפליות בנגב, ודבר שני, לחבור לאחרים, לשתף פעולה עם אחרים שהם גם יבואו לכנס, כדי ליצור את הכוח הנדרש, כדי לקיים את המשימה. אז יהיו שולחנות עגולים, איך תבטיחו שהתוצרים מהשולחנות העגולים באמת יושמו בהמשך? אנחנו רואים את הכנס רק כמרכיב אחד ברצף של פעילות שאנחנו נעשה לאורך שנים, ואנחנו מתכוננים לקחת את כל התוצרים והתפוקות והרעיונות שעלו מהכנס ולממש אותם או ליישם אותם, כל אחד במגזר שלו. אנחנו נהיה אחראים כנגב קו ליישום במגזר העסקי או הפעילות הכלכליות,
נציגי הממשלה יעסקו בקידום הנושאים שקשורים ברשויות הממשלתיות, והארגונים החברתיים יעסקו בקידום הפעילות בתחום החברתי, ואנחנו נעשה על זה מעקב שוטף במהלך השנה, במהלך 2012, עד הכנס הבא. אז תודה רבה, דורון. יום חמישי, כנס נגב ויז'ן בירוחם. אני מזמין את כולכם להצטרף. תודה. תודה.